אני עסק, אני רוצה שהוצאת רישיון העסק תהיה כמה שפחות זמן. מה אני צריכה לעשות? כן, אני חושב שלקחת איש מקצוע שמטפל בזה, מהסיבה הפשוטה ששוב זה מקצר את התהליך להערכתי לפחות ב-60-70%. וואו. חוסך המון כסף של עבודה כפולה. תקשיב, אתה אומר פה משהו, אתה עומד 60-70%? כן, לגמרי. אני גם אסביר למה, כי לא רק הידע המקצועי חוסך זמן, אלא גם הנושא ששוב, בעל עסק לא מתעסק רק ברישוי. יש לו את העסק שלו, יש לו את העובדים שלו, יש לו את המשפחה שלו, יש לו עוד המון דברים בחיים שהוא צריך לעשות מעבר לרישוי עסקים. ואז אם כיבוי אש רוצים לבוא מחר ב-11, יכול להיות שב-11 הוא נמצא בדיוק, יכול להיות שהוא צריך להיות במקום אחר. בדיוק. ואם התהליך של הרישוי הוא תהליך של 3-4 חודשים, במהלך ה3-4 חודשים האלה, הרגעים האלה שאתה תפוס ולא יכול להתפלט לרישוי, יכולים לקרות גם עשרות פעמים. ואז פתאום תהליך של 3-4 חודשים יכול להפוך לתהליך של 9-10 חודשים. הגיוני מאוד. והרשויות, הן לא בוחנות בזמן, הכל בסדר, תעשה את זה בחודש, תעשה את זה ב10 חודשים. אנחנו פה, אנחנו לא נברח, אתה לא יכול לעבוד עד שניתן לך את הרישיון.